סבתא מרברי מירה, בת יהודה וחיות, נולדה בעיירה היהודית קובה באזרבייג'אן ב-31 לדצמבר 1934. כאשר הייתה בת חודש עברה לעיר בקו כי אביה יהודה מצא שם עבודה. סבתא הייתה בת 4 כאשר אבא שלה נפטר, והיא נשארה עם אמא שהייתה בת 24, סבתא מצד אביה ושני אחים. כדי לקלקל את הילדים, סבתא רבא חיות יצאה לעבוד כמנקה במספרה. לאחר מכן היא למדה ספרות ועבדה כספרית. כתלמידה בבית ספר, סבתא למדה בבית ספר הזארי. כסטודנטית רצתה להתקבל לרפואה, לא הצליחה להתקבל בגלל שחסמו ילדים למקצועות יוקרתיים כמו רפואה. סבתא עבדה כעוזרת במעבדה לכימיה, מעבדה שהייתה שייכת לבית ספר. מנהל המעבדה הציע לה ללמוד הוראה ולהתמקצע בכימיה, וכך סבתא הגיעה ללימודי הוראת כימיה. לאחר סיום הלימודים הסטודנטיאליים, שנים רבות סבתא לימדה כימיה בבית ספר הזארי. סבתא התחתנה עם סבא שלום ב-1957 ונולדו להם 4 ילדים, איזיק, סופה, טניה ושרה. ב-1995 סבא שלום, סבתא ושרה עלו בישראל. סבתא נפטרה ב-10 לאוגוסט 2023. יהיה זכרה ברוך.